בכדי. אני לא חושב שזה דבר קל להגיע לקבוצה חדשה ולהשתלב בצורה כזאת מופתית, חברתית ובטח שגם מקצועית. ואני באופן אישי הרגשתי כמה דור היה חסר שנה שעברה. אני באופן אישי ראיתי את זה במשחקים עצמם, אבל יותר מהמשחקים. עומד פה ילד והוא לא סתם גם מודל לחיקוי, ולא סתם, לא בכדי בחרנו אותו. ילד שבא לאימון, כל אימון, משקיע, נותן מעצמו ללא דופי. נותן ונותן, עובד, שקט וצנוע ועובד. שקט, צנוע ועובד ומתקדם. וזה, אם יש מורשת ומשהו שאני יכול להשאיר לקבוצה הזאת, זה את המסר הזה גם. כמה השקעה, כמה עבודה, ובסוף אני בטוח, אני גם מאחל שזה גם משתלם ותגיע לרמות שאתה רוצה וצריך להגיע. רגע, סף. בסך הכל, עוד פעם, אני מאחל לכל ילד שעכשיו יושב פה ללמוד מדור את הדברים האלה, את המוסר העבודה הזה, ושכולכם תהיו במצב שלו. ורק רציתי להגיד שתדעו שההחלטה הזאת של שני ילדים היא לא החלטה קלה. ואני אומר את זה בפורום ככה כללי, שהיו פה עוד ילדים שהם היו מועמדים מאוד מאוד חזקים, ותאמינו לי שישנתי על ההחלטה הזאת וחשבתי ימים כלילות, ואני לא עכשיו הולך להגיד א', ב', ג' היה מועמד, אבל היו פה כמה ילדים שעשו התקדמות אדירה והיו מועמדים, וזו הבחירה שלנו בתור קבוצה, ואני בתור צוות מקצועי, ואני הכי מאושר מהבחירה הזאת. שיהיה לנו בהצלחה. טוב, אנחנו יכולים לעבור לשלב של